מנדלבוים, בוים, בוים, מנדלבוים. שמחה, ריכוז, אנרגיה, חיוך בבוקר, מוכיחים את מה שאנחנו במנדלבוים מאמינים בו. כשיש לכם לילה טוב, יש לכם בוקר טוב. אנחנו ב-MD מנדלבוים עושים הכל כדי שלכם יהיה יום כזה. אז מה הופך את מזרני מנדלבוים לאיכותיים כל כך? מזרני מנדלבוים מיוצרים במפעל שלנו בסדרות. 10,000 מטרים ידידותיים לסביבה של טכנולוגיות שינה מתקדמות. את הרכב המזרנים מפתחים המהנדסים והכימאים במעבדות המחקר החדשניות שלנו, על מנת שלכם יהיה לילה טוב ובוקר טוב לאורך שנים. מומחיות במזרנים איכותיים והקפדה על חדשנות כערך, זו המחויבות שלנו כבר 3 דורות. וזאת גם הסיבה שאת כל שכבות המזרנים אנו מייצרים כאן במפעל, כדי להבטיח איכות ללא פשרות בכל שלבי התהליך. גם שכבות הציפוי המפנק עשויות מהחומרים הטובים והנעימים ביותר, מבטיחות גימור מושלם. יועצי השינה המומחים שלנו יכירו אתכם ואת הרגלי השינה שלכם, ויתאימו עבורכם את חוויית השינה המושלמת. איך אנחנו אומרים? כל אחד והפוים שלו. עכשיו, כולם יודעים. כשיש לכם לילה טוב, יש לכם בוקר טוב. MD מנדלבוים.